אנחנו ממשיכים בלימוד אורות המלחמה, פרק ב'. אנחנו יודעים שכדי להילחם צריך להיות עם אישיות שמתאימה למלחמות. יכולות להיות שני סוגי אישיויות. יש אישיות ששייכת לעולם רוחני, אצילי, עדין, מופשט, שעומד למעלה מהחיים, למעלה מן המציאות. האישיות הזאת יש לה יתרון גדול, כי היא חיה בעולם רוחני באיזה בועה רוחנית. אבל יש לה גם חיסרון גדול, שהיא לא מסוגלת לרדת אל העולם הזה עם כל מורכבותו, ולרומם אותו ולקדש אותו ולתקן אותו. יש אישיות מסוג שני, שהיא אישיות שחיה רק בעולם החול, רק בעולם החומר. ומלא היא כבולה בגבולות הגזרה של העולם הזה, העולם החומרי. כמובן גם היא לא יכולה לרומם את העולם, כי היא כבולה בתוך הגבולות של העולם, עם כל המוגבלות שלו. אבל יש סוגי אישיויות שהן אישיויות כאלה שמסוגלות לגלות את הקודש בחול, את הרוח בחומר. אלה היו האישיויות, דמויות התנ״ך שאנחנו מכירים. אברהם אבינו לא רק היה צדיק עליון, קדוש עליון, כל העולם מעבר אחד הוא מעבר שני, מחסל את העבודה זרה בעולם, אלא גם אברהם אבינו ידע לצאת למלחמות. כשהוא צריך להציל את לוט מהשבי, הוא יוצא למלחמה נגד ארבעת המלאכים החזקים. יצחק אבינו כמובן נאבק עם כל מי שהוא נאבק, ואולי זה יותר בולט אצל יעקב אבינו, שהיה צריך להיאבק בעשיו, ואחר כך בכל המאורעות שהוא עבר בחייו. כמובן משה רבנו בפרעה במצרים, דוד המלך, כל מלחמותיו וכו'. אם כן, גם שלושת אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, וגם משה רבנו וגם דוד מלכנו, כדוגמה לאנשי התנ״ך, דמויות המופת הללו, היו דמויות כאלה שהם לא רק חיו בעולם הרוח המרחף מעל המציאות, אלא ידעו להופיע את אותה רוח בתוך המציאות החומרית, בתוך המציאות המוגבלת והמסובכת, אפילו במלחמות. אבל כדי שתהיה אישיות כזאת שמסוגלת להילחם ולנצח את האויב ולהכריע אותו ולסלק את הרשע מן העולם, היא צריכה להיות אישיות שהמקצועיות שלה היא לא רק מקצועיות חיילית, אם אפשר לומר, אלא יש לה תוכן רוחני עליון. ואלה בעצם גדולי התנ״ך. אני רוצה אולי להגן את זה במאמר חז"ל במסכת אבות. יהודה בן תימא אומר, הווה אז כנמר, ואחר כך הוא אומר, בושת פנים לגן עדן. איך יכולים להיות גם עזים כמו נמרים, וגם ביישנים, ישראל ביישנים רחמנים גורמי חסדים. הרי לכאורה מידת העזות ומידת הביישנות, אלה שתי מידות הופכיות. הקודש והחול לכאורה זה שני הפכים, הרוח והחומר זה שני הפכים. לכאורה העדינות האלוקית האצילית והחוזק והתוקף החומרי אלה שני הפכים. אלא מסביר הרב קוק שבעצם יש בעם ישראל שני סוגי מידות. יש מידה עצמית בנפש שהיא מידת הקדושה והטהרה, ישראל בישנים רחמנים גומלי חסדים, בחינת הכל כל יעקב, איש תם יושב אוהלים, ויש בחינה, יש מידה בנפש הישראלית שהיא מידה חיצונית לנפש, שהיא בחינת הידיים ידי עשיו, שבידיים האלה אפשר להתנהג וצריך להתנהג בעזות ובניצחון בקרב. עם ישראל כולל בתוכו את שני סוגי המידות, מידת העדינות והאצילות הרוחנית, בחינת הכל כל יעקב, איש תם יושב אוהלים, ומצד שני, מידת התוקף והעוז החומרי, בחינת הידיים ידי עשיו, איש יודע צייד איש שדה. אבל, וכאן האבל הגדול, היחס אצלנו בנפש, בעם ישראל בנפש, בין שני הכוחות, הוא יחס של פנים וחוץ. מבחינת העולם הפנימי שלנו, ישראל בישנים רחמנים וגומלי חסדים. אבל מצד שני, מצד החוץ, אנחנו מסוגלים להיות ישראל עזים שבאומות, שצורך כמו במלחמה. אלה דמויות המופת של תורתנו. עדינים מבפנים, אציליים מבפנים, רוחניים קדושים עליונים מבפנים, אבל יודעים ללבוש כלי מלחמה, חגורים בעוז ובגבורה, ומסלקים את האויב ואת הרשע מן העולם. הרב קוק מזכיר את הפסוק שמופיע בספר תהילים, גם כי אלך בגיא צלמוות, לא ירע כי אתה עמדי. הפירוש של הפסוק הזה זה לא רק שכשעם ישראל נמצא במלחמה, זה אומר דוד המלך כנציג של כלל ישראל, כמלך ישראל, לא רק שאני נמצא בגיא של צלמוות, בוודי, בעומק, שהמוות חס ושלום מאיים עליי, אז לא יקרה לי שום דבר, הקדוש ברוך הוא ישמור עליי. זה ודאי נכון. אבל הפירוש היותר עמוק, גם כי אלך בגיא צלמוות, גם כשיש אופציה שהמוות המוסרי, המוות הערכי, מצל עליי, כמו למשל מצב מלחמה, שעם ישראל יכול להיות אז, חס ושלום, כמו עשיו, עם ישראל יכול להתנהג במידות קשות, במידות של אכזריות, כמו עשיו, גם כי ילך בגיא צלמוות, שיש קושי במלחמה לשמור על טהרת המוסר וטהרת המידות,
אומר דוד המלך, לא יירא, לא יקרה לי שום דבר רע, המדרגה המוסרית שלי לא תיפגע. למה? כי אתה עמדי. כי הקדוש ברוך הוא איתנו, כלומר יש בנפש הישראלית מידות טובות, מידות של עדינות והצילות. לכן האצילות היא מבפנים והגבורה היא מבחוץ. הקודש הוא פנים והחול הוא מבחוץ. ולכן יהודה בן תימא מדויק, הווה אז כאן אומר, בושת פנים לגן עדן. ביחס למידת הביישנות כתוב בושת פנים, עם המילה פנים, פנימיות. ביחס למידת העזות לא כתוב הווה אז פנים. הווה אז, בלי המילה פנים. מה זה בא לומר? מה זה מלמד אותנו? תכונת הביישנות בישראל היא תכונת הפנים. ותכונת העזות בישראל היא תכונת החוץ. ועם ישראל מובטח שהקדוש ברוך הוא שומר עליו בזמני המלחמה, להיות עדינו העצני, עדין מבפנים, עדין כתולת מבפנים וקשה כעץ מבחוץ. גם במלחמה הזאת, המוסריות הכפולה של ישראל, היא כוללת את שני החלקים האלה. ללכת בדרכם של אבותינו, של רבנו, של מלכנו. והיא הדרך שמגלה את הכפילות הישראלית. מצד אחד הטהרה, הנקיות, העדינות, האצילות, הקודש הפנימי, ומצד שני הגבורה, העוז, הנחרצות, הנצחנות שנובעת מאותו קודש. בעזרת השם נדע לגלות את שתי הבחינות האלה, שתי המידות האלה, וללכת בדרכם של גדולי אומתנו, ואז גם כי ילך בגיא צלמוות, לא יירא רע, כי אתה עמדי.